פרק למד ה. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור, צב את בני ישראל ונתנו ללוויים מן נחלת אחוזתם ערים לשבת, ומגרש לערים סביבותיהם תיתנו ללוויים, והיו הערים להם לשבת, ומגרשיהם יהיו לבהמתם ולרכושם ולכל חייתם. ומגרשי הערים אשר תיתנו ללוויים מקיר העיר וחוצה 1,000 אמה סביב, ומדדותם מחוץ לעיר את פאת קדמה 2,000 באמה, ואת פאת נגב 2,000 באמה, ואת פאת ים 2,000 באמה, ואת פאת צפון 2,000 באמה, והעיר בתווך. זה יהיה להם מגרשי הערים. ואת הערים אשר תיתנו ללוויים, את 6 ערי המקלט אשר תיתנו לנוס שמה הרוצח, ועליהם תיתנו 42 עיר. כל הערים אשר תיתנו ללוויים 48 עיר, את הן ואת מגרשיהן. והערים אשר תיתנו מאחוזת בני ישראל, מאת הרב תרבו ומאת המעט תמעיתו, איש כפי נחלתו אשר ינחלו, ייתן מערב ללוויים. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארצה כנען, והקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם רוצח, מכה נפש בשגגה, והיו לכם הערים למקלט מגואל, ולא ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה למשפט. והערים אשר תיתנו 6 ערי מקלט תהיינה לכם, את 3 הערים תיתנו מעבר לירדן, ואת 3 הערים תיתנו בארץ כנען, ערי מקלט תהיינה לבני ישראל ולגר ולתושב בתוכם. תהיינה 6 הערים האלה למקלט לנו שמה כל מכה נפש בשגגה. ואם בכלי ברזל היכהו וימות, רוצחו מות יומת הרוצח. ואם באבן יד אשר ימות בה היכהו וימות, רוצחו מות יומת הרוצח. או בכלי עץ יד אשר ימות בו היכהו וימות, רוצחו מות יומת הרוצח. גואל הדם הוא ימית את הרוצח, בפגעו הוא ימיתנו. ואם בשנאה יהדופנו, או השליך עליו בצדיה וימות, או באיבה היכהו בידו וימות, מות יומת המכה רוצח הוא, גואל הדם ימית את הרוצח בפגעו בו. ואם בפתע ולא איבה הדפו, או השליך עליו כל כלי ולא צדיה, או בכל אבן אשר ימות בה בלא ראות, ויפל עליו וימות, והוא לא אויב לו ולא מבקש רעתו. ושפטו העדה בין המכה ובין גואל הדם על המשפטים האלה, והצילו העדה את הרוצח מיד גואל הדם, והשיבו אותו העדה אל עיר מקלטו אשר נס שמה, וישב בה אדמות הכהן הגדול אשר משח אותו בשמן הקודש. ואם יצא יצא הרוצח את גבול עיר מקלטו אשר ינוס שמה, ומצא אותו גואל הדם מחוץ לגבול עיר מקלטו, ורצח גואל הדם את הרוצח, אין לו דם. כי בעיר מקלטו ישב עד מות הכהן הגדול, ואחרי מות הכהן הגדול ישוב הרוצח אל ארץ אחוזתו. והיו אלה לכם לחוקת משפט לדורותיכם, בכל מושבותיכם, כל מכה נפש לפי עדים ירצח את הרוצח, ועד אחד לא יענה ונפש למות. ולא תיקחו חופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות, כי מות יומת. ולא תיקחו חופר לנוס אל עיר מקלטו לשוב לשבת בארץ עד מות הכהן, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה, כי הדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יכופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו.
ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני אדוני שוכן בתוך בני ישראל.